שלוש, לראש, עם בית גוף, מלמח קצם, אמרת נח, פפה, תגידי, תמסור לארץ דש פרקוז הנוסטרה של יב, מבטיח, בן אדם, על הבמה זה השבת אם לא תבוא מוקדם, תראה שלא יהיה לך מקום אתה תגיד חבר שלו, ואיך תקרא איתו, תפתור את השפץ כל היום כל הבחורות, פתרות, משורות, הראשונות, הן זוכות מאחד את חזרות, זה מגיע לבמות שם הקומים את הידיים עכשיו אני, עכשיו אני נושך מוצרה בחצוצה אני תוקע עכשיו אני עורר פה, עכשיו אני פוגע עכשיו אנחנו כאן